זה בטח לא דבר חדש לכם שהבנק עושה כסף מהכסף שלכם, אבל הדבר הבא שאני הולך ללמד אתכם יגרום לכם לרוץ לחשבון בנק שלכם ולבדוק את מה שאני אומר לכם, ומיד אחרי זה אם תהיו חביבים ואכפת לכם מאנשים אחרים, בטוח תשתפו אותם בסרטון הזה. אז תקשיבו טוב. זוכרים שלפני כמה שנים באתם לבנק וביקשתם הלוואה או הלוואה בערבות המדינה? בטח בתקופת הקורונה כולם עשו את זה, ולא כולם לקחו את זה לתקופה המקסימלית. קורונה סך הכל הייתה פה, מה שנקרא, לא מזמן, לפני כמה שנים. אבל מה שאתם לא זוכרים זה את הדבר הבא. כשנגיד לקחתם הלוואה בערבות המדינה, אחד התנאים היה לסגור בפקם לפחות 25% מהכסף אצלהם, ואחר כך כמובן נותנים לכם את ההלוואה, פורסים אותה לכמה שנים שרציתם, ואתם מחזירים את זה בכל חודש. אבל מה אתם לא בודקים? אתם לא בודקים כמה יש לכם בפקם לעומת ההלוואה, אלא כל מה שאתם בודקים זה מתי ההלוואה נגמרת. ושימו לב לטריק הבא, כי זה הולך לעשות לכם... האם ידעתם שסביר להניח שמאחר וזה 25%, בשנה האחרונה של ההלוואה אתם לא צריכים להחזיר את ההלוואה? איך זה הגיוני? כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקזז את הפקם שאתם מקבלים עליו אפס עם כלום, יותר נכון אפס וניצול, או 0.4, ולעומת זאת הפריים שכרגע קפץ בהלוואה שלכם עלתה, אז זה פריים פלוס 5.25 נכון לעכשיו, לכו תדעו כבר מה יהיה חודש הבא. ולמעשה בשנה האחרונה של ההלוואה, במקום להחזיר את ההלוואה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להתקשר לבנקאי, להגיד, היי, מה העניינים, משה, שומע, יש לי אצלכם את הפקם, בוא נעשה משהו קטן, תפדה לי בבקשה את הפקם, שהוא בטוח יהיה קצת קטן יותר מההלוואה שלקחתם בשנה האחרונה שנשאר לכם לשלם, מאחר ומן הסתם הבנק מרוויח יותר מכם. אז אם נגיד בפקם יש 70,000 שקל, אפלה ופלה, בהלוואה יהיה 90,000 שקל או אפילו יותר, תלוי בתנאים שלקחתם, ועדיין שווה לכם להגיד לו, אוקיי, בוא נחכה לחודש 11 או ל-10, בהנחה ואין לכם כלום, תקזז לי אחד בשני. ומה שעשיתם, קודם כל חסכתם המון המון כסף שהרווחתם אותו ביושר ועבדתם קשה בשבילו. אבל יש פה דבר נוסף, העליתם את דירוג האשראי שלכם בקפטן קרדיט, ב-BDI או בכל מקום אחר, כי מה שקורה, יש לכם פחות הלוואות ויותר איתנות פיננסית, וכך אם תרצו לקחת עכשיו הלוואה, לקנות בית, לקחת משכנתה על משהו, לא יודע מה, הלוואה, הבנק יסתכל עליכם אחרת, או כל בנק יסתכל עליכם אחרת, כי הוא יגיד, בונה, כמעט ואין לו הלוואות, או ירדו לו הלוואות. לעומת זאת, הוא לא מסתכל על זה שיש לכם פקם של 70,000, אלא הוא מסתכל על הלוואה שיש לכם עוד שנה לשלם, שלקחתם הלוואה בערבות המדינה. אל תיתנו לבנק לעשות עליכם כסף, שתפו את זה עם חברים, ותעזרו להם לחסוך. בואו נרוויח אנחנו את הכסף, במקום לתת לאנשים שם למעלה להרוויח עלינו את הכסף. שיהיה יום חזק. אם אתם עדיין לא רשומים לשיעורים היומיים שלי, למה אתם מחכים? תשלחו הודעה ונצרף גם אתכם. ביי ביי.